חיוש. בשלב הזה של הטקס, אני מרגישה שאני צריכה לשיר התקווה, אז ממש תודה לכל מארגני הליינאפ. אבל מכיוון שנפתלי הרצימבר אינו עונה על הגדרת הדיבה, יו, זה עדיין גבוה. לא משנה. בחיצור, לי עלתה לראש דיבה שהיא בכלל לא זמרת, רונית אלקבץ, השחקנית המדהימה, ההשראה הענקית. ראיתי אותה בסרט ביקורת תזמורת, שלימים הפך למחזמר ביקורת תזמורת, שאני מאוד מקווה שמישהו מכיר, כי אם לא אני אשיר התקווה. ומירי מסיקה הנהדרת שרה שם את השיר הנהדר הזה, ומירי מסיקה היא אולי קצת האום קולטום שלי, זה משפט נורא מוזר, אז אנחנו נשיר עכשיו. אום קולטום ועומר שריף מנשרים בניחוחות יסמין מול עיניו באוזניי, איך ממלאים את כל חושיי, כל חודר שחקן תמיד קליאופטרה וגנב צעיר, מנשבים מניחוחות יסמין Thank you.